כאן, קצת מוזר, זה רומי כמובן. כבר מיד היה ברור, חבל על החלב, צריך ישר לתת לו וודקה ובדוק. לבאר שבע שלחו אותה, אולי סוף סוף בחור ניסה כבר אותה, גם אם יש לו שם כמו של בחורה. מאמא מיה מתחתנים היום, וואי וואי אנחנו כאן יומיים. מאמא מיה אם זה תלוי בהם, וואי וואי היינו פה שבועיים. אומרת לו למה את מתכוונת, למה את מתכוונת שאת אומרת לה, אבל הסוף היה ברור מאליו, היא נפלה לרגליו. סיפור כאן וודקה, תרימו ראש חסר, נועה ורומי חופשים לעולם, פסטיבל חתונה בלגן כמו יומיים, בצורה אחד לא צריך בגדלה. לגור בדירת פאר, כי אבא שלי מיליונר, ולהשתולל בפסטיבל או שניים, הפרות שעורכות לרגליים, לטוס לחו"ל באותו שבוע, מחלקה ראשונה בקבוע, לעבוד 20 שעות ביום.